צהרונים כיד המלך, כתבה ריקי זקן. סיפור שקרה, כך היה. עבדו להם אופים מהבוקר עד הלילה, בחשו ורשו ליש לשליש, ולחם אפו חיש. בוקר אחד בשערי העיר שמעו אופים רעשים, חשבו שהם מדמיינים נקישות משמאל, נקישות מימין. בדקו האופים וגילו את החופרים, שאלו מדוע באו ומה הם מחפשים. סיפרו החופרים לאופים, הגענו ממרחקים. סיפרו החופרים לאופים, מלכנו שלח אותנו לשאול האם תכינו לחם גם לנו. ביקשו החופרים מהאופים שיאפו להם לחם מיוחד לכבוד יום חג. כך המלך ביקש, אם אינכם יכולים. חשבו האופים ומעל ראשם מתנוסס דגל. בתוך הדגל מצויר חצי סהר. עבדו להם אופים מהבוקר עד הלילה, אפו סהרונים. בחשו ולחשו ליש לשליש, וסהרונים אפו חיש. וביום חג פורח ליבו של המלך שמח, ולסעודה הזמין כל אורח. ובאים החופרים האופים וכל המוזמנים, ואוכלים סהרונים.